שלום, אני אילן סופר, רואה חשבון, בעלים של חברה שמתמחה בהחזר מס לשכירים. תפקידנו להחזיר לכם את הכספים ששילמת או שילמת בשש שנים האחרונות ביתר למס הכנסה חזרה לחשבון הבנק שלכם. אז אם את או אתה עבדתם בשש שנים האחרונות והחלפתם מקומות עבודה, או שחתמתם אבטלה, או שעבדתם בשני מקומות עבודה במקביל ולא ביצעתם תיאום מס, אתם האנשים שיכול להיות שמגיע לכם כספים ממס הכנסה על זה ששילמתם מס הכנסה מעבר למה שאתם הייתם צריכים לשלם. לכן, צרו קשר בטלפון 052-2912-327 ותיתנו לנו לבדוק עבורכם אם מגיע לכם כספים ממס הכנסה. הבדיקה היא ללא עלות ולא גובים תשלום עבור פתיחת התיק. זאת ההזדמנות שלכם לקבל את השירות וגם לקבל כספים ממס הכנסה. כמו שציינתי, תמהרו להתקשר ואנחנו נעשה